אחד מספינות הדגל של קהילת ידידיה. ואני חושב שהמשמעות היא משהו מעבר לסתם, משהו מצחיק בפורים, כי אחד התכונות של קהילת ידידיה הוא הנכונות לצחוק על עצמנו. אחרי שהלכתי הביתה, חשבתי על הרעיון, ובאמת, בסיעה, בקהילה. אז אני חשבתי על רעיון, אני רוצה בעצם להרחיב את הרעיון שלו, לא רק לשמור על התפילות האגרסיות שיש לנו, לא רק להתפלל מוסר, אבל להקריב קורבנות. קורבן מוסר כל שבת. הוא מאוד מאוד הפך לדמות מופת בשבילי, בשביל האדם ששילב את הראייה הרחבה גם של הציונות וגם של העולם, גם של המוסר, עם ההתחייבות והידע העמוק ביהדות. בין הדברים הרבים של יזם
הוא פרויקט של גיליון פרשת שבוע לפני יותר מ-13 שנים, ובשם שבת שלום. הוא ביקש ממני לערוך את הגיליון הזה, שממשיך עד היום. אם יצא השם, בעוד כמה ימים יצא לאור ספר דרישת שלום, המבוסס על מאמרים שפורסמו בשבת שלום בזמנו, והספר הזה יוקדש מטבע הדברים לחברי הטוב ג'רלד, שאני נזכר בו מדי יום ועדיין מתגעגע, ואני מאמין שאני אמשיך להתגעגע הרבה, תמיד. אני נזכר שג'רלד פעם אמר דבר מאוד יפה, שבאמת תמצאת משהו מאוד משמעותי מבחינת ההסתכלות שלו גם על תפילה. הוא אמר, לפעמים אם אדם היה מתפלל, היה אומר פרק תהילים אחד, אומר את זה לאט וברצינות, אולי התפילה הזאת היא יותר משמעותית מאשר לרוץ ולומר את 10 פרקי תהילים, שאתה אומר אותם מהר, כעבור שנייה אתה שכחת שאמרת אותם. יש דבר תורה אחד שאני זוכר במישהו, תמיד היה נותן את דבר תורה ביום כיפור. כן, בראש השנה, אז הוא דיבר על זה שאצל, נדמה לי בבית הכנסת של אבא שלו, שלמחרת יום כיפור היו מתחילים את המניין 5 דקות מוקדם יותר. וכאילו נכנס לזה, וכאילו הציפייה שלי, אני חושב שהציפייה של רוב האנשים היה שיגיד שזה סתם, היו צריכים לעשות משהו משמעותי יותר, מה זה כל מה שיצא מכל יום כיפור, אבל זה נתן דרשה על ממש שבכל זאת, 5 דקות האלה הן מאוד משמעותיות, שזה, הנה, פה יש באמת, אומנם שינוי קטן, אבל שינוי משמעותי. אני זוכר את זה עד היום הזה. איך אני זוכר אותו? אני חושב עליו הרבה. יש לי תמונה שלו בחדר שלי, בעבודה, ולא פעם אני צוחק איתו לפעמים, שאני אומר, נו, אחרי משהו שקרה, אני ככה משתף אותו במשהו. הוא מאוד חי בשבילי, הוא מאוד חי בשבילי. אני לא פעם מרגיש אני לא הייתי רוצה לתמצת את זה במשהו. הוא מאוד חי בשבילי, הוא מאוד, אני נזכר בו הרבה. כשמעיין נולדה, אנחנו שתלנו עץ. ואמרנו שאנחנו נשתמש בענפים של העץ כמוטות לחופה. לא, זה לא המוטות האלה. זה הסיפור. כמוטות לחופה. אני לא יודע למה החלטנו את זה, כי אנחנו לא יודעים בכלל מאיפה בא המנהג הזה, אבל ככה עשינו. ושכחנו את זה לגמרי. אני חושב כי ציפינו שאולי לא נצטרך לחכות כל כך הרבה זמן, אבל שכחנו מזה, והתחלנו להתכונן לחתונה, ובאמת זה לא היה בראש שלנו בכלל. וממש לפני שבועיים, היום לפני שבועיים, אני בדרך הביתה ממרכז העיר באוטובוס, ויושבת, עולה על האוטובוס איזו אישה, והיא יושבת, מרסל, החבר שלנו אמר, ואתם תבינו כשאתם תשמעו את הסיפור, ספק אישה, ספק מלאך, והיא באה והיא יושבת על ידי, והיא אומרת, והיא שואלת, אתה ג'רלד קלומר? אז אני אומר, כן. אני קצת לא נעים, כי לא ידעתי מי זה בכלל, והיא נתנה לי כל מיני רמזים, וכל הזמן אני לא ידעתי מי זה. ואחרי כמה זמן היא אומרת שהיא מכירה אותי בתקופה שהייתי מנהל של בית הלל בלונדון, ואז אנחנו מתחילים לדבר על לונדון ועל ירושלים וכל מיני דברים כאלו. והיא קמה לרדת מהאוטובוס, וכשהיא יורדת מהאוטובוס היא אומרת, ג'רלד, אתה זוכר שפעם אמרת לי ששתלת עץ, וכשהבת שלך תתחתן, אתה תשתמשו במוטות האלו לחופה.
אז מיד הלכתי לקוראי הדות 28, ואיפה שהגענו, וראיתי את העץ, ולצערי, בשביל כל מיני סיבות כאלו וכאלו, הוועד הבית החליט שאנחנו לא יכולים להשתמש במוטות האלו. האצטרובלים האלו הם מזכרת לאותו עץ שתצלנו שם. אז אני רוצה לנצל את הסיפור הזה, לתת ברכה בשמי, בשמנו, למעיין ועידו. ומאז אני חשבתי, אתם יודעים שאנחנו אומרים, האדם כעץ השדה, האדם נמשל לעץ. ובמשך השבועיים האלו חשבתי כל הזמן, מה המשל הזה? למה האדם נמשל לעץ? ואני חושב שיש לעץ תכונה מאוד מיוחדת. וזה שהעץ גודל, ואני חושב שזה אולי הדבר היחיד שזה רק עץ, הוא גודל בשלושה כיוונים. הוא גודל למטה עם השורשים, הוא גודל למעלה עם הענפים, והגזע מתרחב. ואז הבנתי, לא ידענו אז, אבל כשאני מסתכל על מעיין ועידו עכשיו תחת החופה, אז אני מבין למה שתלנו עץ אז. כי כשאנחנו ראינו את מעיין, ואיך מעיין גודלת, שהיא משורשת בקרקע, קשורה לטבע. כשאנחנו מסתכלים על מעיין והיא כל הזמן שואבת לנשגב, ושובלת לרוחניות, ושואבת למשמעות, ושהיא כל הזמן מתרחבת ויודעת איך לחבק יותר ויותר אנשים, אז הבנתי. ואז, בזמן הקצר יחסי, שאנחנו מכירים את עידו, אנחנו רואים שיש בצורה אחרת, אבל יש לו בדיוק אותן תכונות. ואז עכשיו אין לנו 4 מוטות, אבל יש לנו 2 עצים. וביום הזה שאתם עושים, אני לא רציתי להגיד את זה, אבל הרב אמר, עצים הופכים ליער, נכון, זה... אם הוא אומר, מי אני יכול להגיד? נכון, נכון. אז ביום הזה שאתם נותנים טבעת אחד לשני, אני מקווה שאתם תתרחבו כמו עץ, כל שנה עוד טבעת ועוד טבעת, ואתם תחבקו אחד את השני, אנחנו נחבק אתכם, ואתם תחבקו את כל האנשים הנפלאים שבאו לחגוג איתם היום. מזל טוב.